טוב, הרשת עדיין סוערת בעקבות הדברים שאמרה חברת הכנסת מרב מיכאלי, שהגדירה מחדש את התא המשפחתי, מיד תזכורת וגם שיחה עם מיכל דליות, סופר נני. חברת הכנסת מיכאלי מתייחסת הערב בעמוד הפייסבוק שלה לראשונה, לסערה שפרצה מאז שידרנו כאן שלשום את אותם קטעים. תמצית התגובה מאוד מאוד ארוכה שלה. ניסיון של גורמים בימין הדתי והקיצוני להציג אותי כמפלצת מסוכנת, כך מיכאלי הערב, והנה תזכורת מאותם דברים שאמרה בטלוויזיה האוסטרלית. Our family, as we know it, unfortunately is the less safe, the least safe place for children. The data speaks about every fifth child that goes through some kind of abuse, sexual, physical, emotional. I believe that instead of marriage, the state should offer two kinds of default agreements. One is custody over children. A child can have more than two parents. They don't have necessarily to be his biological parents or her biological parents. The person who takes responsibility for the child, and someone must take responsibility for the child, needs to be obligated for certain criteria that the state should actually decide on. מיכל דליות, סופר נני, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב. בואי ננסה להתמודד עם כמה מהטיעונים של חברת הכנסת מרב מיכאלי. האם המשפחה הגרעינית היא באמת המקום הכי פחות בטוח בשביל ילדים? זה לא משפט שאני יכולה להגיד עליו כן או לא. מכיוון שכל מקום שילד יגדל בו, כל מקום שילד יגדל בו, זה יהיה בעצם המקום הכי מסוכן שהוא גדל בתוכו. כי גם אם אנחנו נחליט שאנחנו שבט ואנחנו גרים ביערות, אז החיים עם השבט ועם היערות יהיה המקום הכי מסוכן לילד. ילדים מטבעם הם נחותים, ילדים מטבעם הם נתונים למצבי הרוח או לשליטת המבוגרים שחולשים עליהם, ששולטים עליהם, שאוכפים עליהם את החוקים שנראים למבוגרים כחוקים נכונים או טובים או מותרים להם. ואז תמיד המקום הזה עלול להיות מקום מאוד מסוכן. עכשיו, השאלה היא מתוך אותם קבוצה של ילדים, מציינת חברת הכנסת מיכאלי, חמישית מהילדים שנפגעים בתוך המשפחה, האם הרצון למנוע את התופעות האלה צריך להיות בהכרח קשור לשינוי הגדרה של מהו תא משפחתי? אני לא יודעת, אני לא חושבת שזה מה שהיא אמרה. היא דיברה על הנושא של תא משפחתי, היא דיברה על זה שיש להורים, לילד יכולים להיות כמה הורים, והיא לגמרי צודקת. היא לגמרי צודקת. צודקת? בוודאי שהיא צודקת. Mm-hmm. קודם כל, לכל ילד יש הורים ביולוגיים. מי אומר שההורים הביולוגיים האלה שהם גדלים אותו? יכול להיות שיש לו הורים מאמצים. ודרך אגב, להיות האמא הביולוגית של הילד, זה לא אומר שאני אחד יהיה ההורה שלו, כי יכול להיות שבאמת מסרתי את הילד לאימוץ ומישהו אחר מגדל אותו, ובוודאי זה גם לא מבטיח שאני יהיה ההורה הכי טוב עבורו. לא, על זה אין לנו ויכוח, אבל כשחברת הכנסת מיכאלי מדברת על התערבות של המדינה, וכשהמדינה כן. תקבע איזה מבוגר אחראי, מי כן יכול לגדל ילדים, אז מה כאן? אבל תקשיב, זה קורה כבר גם היום. המדינה שלנו, טכנית, אני אלך רגע לסין, אבל המדינה שלנו היום קובעת על ילדים מסוימים מי יגדל אותם. האם הם יישארו בבית הוריהם הביולוגיים, האם הם יימסרו לאומנה, או האם בכלל הם יימסרו גם בכלל לאימוץ. ולאימוץ, מי קובע מי, לאן הילד ילך לאימוץ? המדינה קובעת את זה. זאת אומרת, בהחלט המדינה מתערבת בגורלו של הילד, אבל גם פה צריכים להיות תנאים מסוימים. המדינה שלנו עדיין, במקומות אחרים זה עלול להיות אחרת. המדינה שלנו עדיין לא נכנסת פיזית לתוך הבית. היא רק אומרת, אם אני אדע שיש התעללות, אם אני אדע שהילד גדל בתנאים גרועים, אני אוציא אותו. אז בוא נתמקד לרגע, באותם כלים או באותם אמצעים שעומדים לרשותה של המדינה בהתערבות כזאת בתוך משפחה. ונשאלת השאלה אם אנחנו לא, אנחנו אני אומר כאזרחים, כן? לא מעניקים בידי המדינה יותר מדי כלים במקרה הזה, ולא אולי במידה מסוימת גם מבטרים למדינה שלא מעניקה לנו כהורים, כלים, את יודעת, שאנחנו יכולים להתמודד עם דברים שהם לא דווקא דורשים התערבות של שירותי הרווחה בבית. אז שוב, יש לנו פה, אנחנו מדברים די באופן כללי, דבר ראשון, וכל מקרה כן צריך להיבדק לגופו, ואנחנו גם מדברים על איזשהו סוג של כותרת. בסיכומו של דבר, המדינה רוצה לגדל את אזרחי להיות אזרחים טובים. בוא עוד לא ניתן למדינה נניח רעיונות של פשיזם או של רודנות ודברים כאלה. ובאמת, היא יודעת שלעיתים, וכולנו יודעים את זה, ואחד הדברים שאני יכולה לא להסכים עם מה שאמרה חברת הכנסת מיכאלי. אבל אחד הדברים אני יכולה להגיד לך, הבחורה הזאת יש לה אומץ, היא ממשיכה בקו שהיא אומרת את מה שהיא חושבת, ולא חושבת, אנחנו לא מסכימים איתה. אבל אם אני חוזר רגע, מיכל, לכלים שמעניקה המדינה לאותה משפחה גרעינית שמוכרת, המדינה לא מעניקה להורים היום, לאנשים
כלים להתמודד עם גידול ילדיהם. לא מעניקה. היא מעניקה בריאות, היא מעניקה חינוך. יש לנו גם יכולות להיות לנו דעות למה אין לנו מספיק כמו בעתות... לא, אבל אני נכנס לאותה סיטואציה שיש לי נניח עם הילד שלי בבית. אף אחד לא ידע מזה, אלא אם כן מישהו ילשין עליך. ואז מה קורה? אם אני רוצה ללכת לקבל ייעוץ הורי מהמדינה, האם קודם כל עד כמה זה ניתן, והאם באיזשהו אופן הפנייה הזאת לא מעמידה אותי באיזושהי סכנה שההורות שלי תעמוד כאן לאיזשהו מבחן שיכול להסתיים בסופו של דבר בכך שהילדים ילקחו ממני? היא כן. א', היא כן. בהחלט. אם אתה הולך ומבקש עזרה מהמדינה, זה כמו שהסיפורים שלנו, אנחנו אומרים, באיזשהו מקום זה כתוב. מישהו יודע על זה. ויש לנו היום עובדות סוציאליות, ויש אנשים שבאמת לימדו אותם, ויש להם ניסיון, והם יודעים, ויש להם את הכוח, נקרא לזה, להוציא ילד מחזקת הוריו. אם אנחנו רואים את טובת הילד, ואנחנו יודעים ששם רע לו, שם לא טוב, דברים טובים לא יכולים להיות שם. תראה, זה נכון מה שאמרה חברת הכנסת מיכאלי, שהילדים בתוך ביתם במצב מאוד מסכן. אנחנו למשל יודעים היום, זה לא אומר שזה תמיד ככה, וזהו זה, וכל הילדים מסכנים ומסוכנים בבית. היא גם דיברה על אחד מתוך חמישה. כשאנחנו מדברים על ילדים שעוברים התעללות, גם פיזית, גם רגשית וגם מינית. הם לא עוברים את זה בדרך כלל על ידי פדופילים, אנשים מהרחוב, הם עוברים את זה בתוך הבית. זה החבר של האמא, זה החברה של האבא, זה סבא, זה סבתא, זה השכן, זה אנשים מוכרים. זה לא האדם הזר הזה שאנחנו אומרים, איך ללמד ילד לפחד מזרים. לא צריך ללמד ילד לפחד מזרים, צריך לפחד... טוב, זה שוב השאלה שמחזירה אותנו לנקודת ההתחלה, אם ההתמודדות עם אותם מקרים קיצוניים צריכה להיות באיזשהו שינוי מלכתחילה של כל ההגדרה הזאת של מה אותה משפחה. המדינה לוקחת עלינו אחריות על המון דברים. היא לוקחת אחריות גם על החינוך שלנו. המדינה בזמנו גם שמה במסלול מאוד קבוע את הבנים, את הבנות ובכל מיני דברים כאלה. אז היום אנחנו, יש קצת עדיין יותר חופש בחירה הסתכלות קצת אחרת. אבל אם הרצון של המדינה זה שיגדלו פה ילדים טובים, ילדים מאושרים, ילדים שלא מתעללים בהם, ילדים שלא רע להם, המדינה אמרה, יש לי חוקים לזה. אם אני יודע שאתה מתעלל בילד, יש איזה חוקים, 1, 2, 3, 4, במקרים מסוימים. עכשיו, המדינה יכולה לדעת מזה רק אם מישהו יספר לה. ואז באמת נכנסים לתמונה, דרך אגב, אם אתה רוצה הדרכה הורית, אין דברים כאלה אצל המדינה. יש עובדים סוציאליים, יש רווחה, יש פסיכולוגים, יש את היועצת הבית ספרית, אבל ממש טיפולים שהמדינה עושה, קופות חולים היום משלמים מספר טיפולים במחיר יותר נמוך. ובאמת אנחנו יודעים שאם אנחנו הולכים ונעזרים במדינה, כן. זה ישנו באיזשהו מקום, והרבה הורים פוחדים מזה. מיכל דליות, היה לנו מרתק, אבל הזמן שלנו נגמר. כן, תודה רבה. תודה, תודה רבה. גם לך. לילה טוב.